כל מה שסיפרו לכם הוא שקר. שנים סיפרו לכם שכדי להצליח צריך תואר אקדמי או ניסיון תעסוקתי, ואחרי שסיימתם את כל המסלול המפרך הזה וציפיתם להתחיל את העבודה שלכם, הבנתם כמה המציאות שונה לחלוטין. כמה יוקר המחיה הוא מאתגר ואיך משכורת ממוצעת לא מספיקה לשום דבר. הגיע הזמן שתשלטו בעתיד שלכם ותיכנסו לשוק ההייטק הרותח ללא צורך בידע קודם. אצלנו ב-ICS, המרכז הארצי ללימודים, החדשנות היא דגל המכללה. המכללה משלבת בכל הקורסים טכנולוגיות בינה מלאכותית AI ליעילות מקסימלית בכל משרה אליה תידרשו. לימודי הייטק המשלבים בינה מלאכותית יקנו יתרון אדיר בשוק העבודה על פני כל מועמד אחר. במילים אחרות, בואו להציב היום את הסטנדרט של מחר. ריכזנו במיוחד עבורכם את כל המקצועות בתחומים החמים בשוק ההייטק. הייטק, פיננסי, שיווק. אצלנו תקבלו אחריות מלאה על הלימודים לכל החיים. אנחנו כאן כדי לבנות יחד איתכם את העתיד שלכם. אז למה אתם מחכים? הדרך לביטחון תעסוקתי מתחילה בטלפון אחד.